אני יודע. זהו, נורא עצוב. לא נכון. כן, זהו, כן, זהו. לא נכון. זהו, זאת אלי, הבת של דובי, ומרשה לעצמו, כי אלה רגעי הסיום. אין מתי, אתה יודע, צריך לגנוב מסך עכשיו. זהו, זה לא נעים לראות תחנת טלוויזיה נסגרת, וזה לא לגמרי ברור למה המדינה מתערבת לצופה בתפריט הטלוויזיוני שלו, ומחליטה עבורו מה הוא יראה ומה לא. אבל אנחנו כאן בקפה תל אביב כבר חזינו את הסיפור הזה לפני שנתיים, את ההתנגשות הבלתי נמנעת עם הרשות השנייה שתחבא מחר בערב את השלטר על התחנה המשדרת כבר 12 שנים. אז ירדנה, לפני שנתיים עשינו טיול בעיר העתיקה, בוויה דולורוזה. מעולם לא שודר הטיול הטלוויזיוני הזה שעשינו שם, חוץ מהבוקר. אז הנה הם שוב, זה יאו ורגולטוס. אני מנסה, אבל כבד! כבד, האוזיה, כבד! כבד, כבד! כבד מה? כבד הרגולטורוס, כבד הרגולטורוס! אתה תקרא לרגולטורוס, אני אקרא לך את הכבד! אבל למה זה מגיע לי? זה עונש! עונש על מה? שלא קראת את הספר! איזה ספר? התת ועונשו! קראתי, אבל אני רוצה הקלות. הקלות אתה רוצה? בקושי עמדת בתנאי הסף של הזיכיון. אבל עשיתי הפקה מקורית. פה עבדנו יצירה ישראלית. מה לא עשיתי בשביל הטלוויזיה הזאת? אני רוצה שאנר עליון. עליון, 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 עליון. אבל עשינו את פלורנטין, ועובדה, והחרצופים, וזינזנה, וקפה תלג. בולשיט! ולמה הצגת לעבד החדש שלי, יוספוס מיימולוס? אבל רגולטורוס, אני רוצה להיות העבד היחיד שלך. אין מקום ליותר מעבד אחד בספינת העבדים. אני מכריזה בזאת על מדיניות העבדים הפתוחים. אתה הבנת את זה, עוזיהו? כן, רגולטורוס, כן, רגולטורוס. אז כדאי לך לזוז לפני שאני אפתח לך את הטק. נעמי, לסמוך על הטק הגדולה. זהו זה, הסוף, למי שרוצה עוד. מחר שבת ב-10 בבוקר שודר כאן הסרט קפה האחרון, סרטו של מיקי שטיינר על מאחורי הקלעים של תוכנית הבוקר. והנה תודות אחרונות למי שעשה את החוויה שנמשכה כמעט 9 שנים למאוד מאוד כדאית. להתראות בגלגול הבא, אה? כן. קבית השלטר, אותי. עוד שנייה. זאת מדינה קטנה, אני אפגש.